חלק מהזמן היו בי חששות על מה שרציתי להגיד ולא אמרתי, אולי כבר לא אמר. בחלון קטן מולי בואה בפנסי החור. אתם לא מבינות איזה בת מצווה מושלמת הולכת. מושלם, אוקיי? יהיה לי באולם מפואר רצח. יהיה לי איזה 4 שמלות, אני אחליף אותם באמצע האירוע. אחת לקבלת פנים, כל קטע אני אחליף סמלה. אני הולכת לצאת מתוך פרח ענק, מטורף, פשוט בת מצווה מושלמת. ותבואו, אתם באו. אמא שלי כבר הזמינה 5 שמלות מהתקופות הכי טובות בארץ. בואו שמלה ממש מושלמת. יבואו רקדנים הכי טובים וירקדו איתי ריקוד שאנחנו הכנו במיוחד בשבילי. ואני גם מזמינה כל מיני זמרים. אני עדיין לא החלטתי, אתם רוצות לעזור לי? אבל רגע, מה אנחנו מדברות על עצמנו? שיר, מה את עושה? האמת היא שעוד לא כל כך תכננתי, אבל תראו, יש לי עוד הרבה זמן. אבל אני בטוחה שיהיה כיף. ברור. טוב, יאללה, בואו נעלה לכיתה. כל אלה בגווני סגול ירוק מזכירים לי שהטוב כבר לא רחוק, הוא כבר לא רחוק. חלק מהזמן היו בי החלטות ברורות שאני מתחילה לשמוח להרפות מכל מה שכבר לא. בחלון קטן מולי בואה בעיר הישנה. בנות, תכף יהיה צלצול. אני רוצה לפני הצלצול לאפשר לספיר לחלק את הזמנות לבת מצווה שלה. ספיר, מזל טוב. מזל טוב. בנות, אמא של ספיר ביקשה למסור שהם השקיעו המון מאמצים בבת מצווה והיא מבקשת שכולם תגיעו בשמחה. ברור שנגיע. בבקשה ספיר, מזל טוב ספיר. תודה. אל תשמעו יש אירוע מאמן. מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. יואו, איזה זמן. מה את עושה בבת מצווה? זה סוד. נו, תשחררי קצת. נו, בסדר. אל תתרגשי, מספר לך קצת. וואי, קראתם איזה בת מצווה מאפנה הייתה אתמול מיכל? היא עשתה אותה בגילה, אבל מילא מטופחת. כאילו, קלטתם שהדשא היה בצבע ירוק? עם צבע ורוד, כאילו כבר מה זה פסה? זה לא סתם פסה, זה היה שמלת קצפת כזה מזמן. אימא'לה, קלטתם? מה? היה לה על הראש כמה פרחים תקעו לה. זה בגינה. ממש. האוכל שם היה דפה. כאילו טעמתי קצת והיה פשוט בא לי להקיא. ושמעתם את השירים האלה? מה זה אמור להיות בכלל? זה כל כך שנה שעברה. אותי זה ממש לא מפליא, הם סתם חבורה של חננים. הן ממש גרועות, כל אחת שם חושבת את עצמה. את האמת? אי אפשר שהם חלק מהכיתה שלנו. את ממש צודקת. ראיתם איך רבקה דיברה אתמול לשירה? חושבת את עצמה חוצפנית? כאילו מה נראה לה? חייבים לדבר על זה עם המורה. כן, וכל שנייה, וואי, תודה שבאתם, וזה, יאללה, חפרה. כן, הכנן אותה לעשות לנו את הכיתה. שיצאו ממש. צריך להתלונן עליהם. דחוף. למה אנחנו מדברות עליהם בכלל? הם בכלל לא מעניינות. אמרתי לכם, אני עוד לא כל כך תכננתי, אבל אני אומרת לכם, יהיה ממש מושלם. אוי, שתיזה מגעילה שיר, לא רוצה לספר לנו מה שאתה בבת מצווה. מי בכלל? סליחה. כאילו... כן, אני חושבת שאתה בת מצווה, זה הכל טוב מכולם, וזה בגלל כמה הייתה עשו בבת מצווה.
יאללה, מי ישמע? יאללה, היא חושבת שאם היא לא אומרת מה, היא דווקא להשמע יותר מדי, אם היא לא תגיד לנו כאילו שלא נעשה כמוה. נכון. יאללה, מי צריך לעשות כמוה בכלל? כן, מה תשתתן? אוף. זה מקסים אליו, אז מה לאחרון היא ממש מעצבנת אותי. נכון, שכולם דיברו על הבת מצווה שלהם, כל אחד אמרה כמה יהיה יפה. כאילו היא לא יכולה לספר, כאילו היא הכי שווה. מי בכלל? מי כולם מגלגלת עיניים כאילו אנחנו מתחת לרמה שלה. ממש. ממש תצפנית. העיקר דיברנו על הבת מצווה של הבנות, על תלמה ועל זה. מי שישמע בכלל על הבת מצווה שלהם. בגילה. ממש. מחפשת לה מה זה. מחפשת צומי של חמור. הכל בסדר? את יודעת שלא. עכשיו שמעתי את כל החברות הכי טובות שלי מדברות עליי. אני לא מאמינה שככה הם אמרו. שירי, אם תספרי לי, זה היה הכי טוב. טוב. אתמול דיברתי עם ההורים שלי. הם לא יכולים לעשות לי בת מצווה באולם. עכשיו כולם דיברו עליי ואמרו שאני סתם איזה סנובית שלא רוצה שתספר מה היה בבת מצווה בגלל שאני לא רוצה שיעתיקו ממנה ודברים כאלה. הם ממש העליבו אותי. תראי, שיר, בת מצווה זה לא צריך משהו זה לא צריך להרוס לך את החברות בין החברות בכיתה. בת מצווה זה צריך להיות משהו חווייתי וכיפי. יש כאלה שבוחרות לצאת לבת מצווה שלהם באולם מפואר ואלף סוגי מנות וכל שני אנחנו עושים למה. ככה אנחנו אומרים שהבת מצווה שלהם תהיה יותר טובה ויפה, אבל תתפלאי, זה לא. מה? אני חשבתי שגם את עושה בת מצווה באולם. ההורים שלי הציעו שנעשה בת מצווה באולם, אבל אני בחרתי לעשות משהו יותר יפה וצנוע. טוב, בואי, בוא נצא להפסקה, אנחנו לא צריכות להתקרב. לפעמים זה עוד קורה לי בלילות, לחשוב על כל מה שרציתי לי. לפגוש את כולן בשיעור החברה. רוצה לשתף אתכם בהרגשה שמלווה אותי בימים האחרונים. אני מרגישה שיש מתח גדול באוויר, והחלטתי לפתוח מעגל הקשבה. אשמח אם בנות תוכלנה לשתף אותנו בהרגשות שלהם, מה עובר, מה קורה, חוויות שהיו להם לאחרונה. ילדה שתקבל את לפיד הדיבור תהיה יכולה לשתף ולדבר. מי רוצה להיות ראשונה? אתם כמובן יודעות מה זה בת מצווה, אני עוד באורות מזה. אני רוצה לדבר על הבת מצווה ההורסת שהייתה לי ועל בנות שלא באו כמובן. אני נורא מתרגשת עד היום, כאילו זה היה אתמול. תהיה לי בת מצווה ואני מאוד מקווה שהרבה בנות יגיעו ובסך הכל יהיה הכי כיף שאפשר ומאוד השקעתי וחבל לכל מי שלא תבוא. והיא לא יודעת מה איתכם, אבל אצלי הדשא לא יהיה ירוק. מדעתי זה 1000 שמלות עד שחיפשתי איזה 3 מתאימות בערך, כל שנייה החלפתי אחרת. וואי, איזה כיף היה, מה זה חבל שבנות לא באו, אבל מלא בנות באו, היה שווה. אני מצטערת אם זה מאכזב מישהי, אבל את הבת מצווה שלי אני חוגגת ביישוב, במועדון. תקשיבו בנות, די, נמאס לי מכל מה שקורה פה. ליה לא צריכה להתנצל על זה שהיא עושה בת מצווה במועדון. זה באמת ככה. תראו מה נהיה ממנו. אנחנו היינו כיתה מגובשת, ועכשיו התחלקנו על 2 קבוצות. אתם שמות לב שיש בנות שעושות בת מצוות במקומות קטנים. אבל למה? לא בגלל, יש כאלה שהן לא יכולות, אבל יש כאלה שהן יכולות, אבל לא רוצות. זה לא חייב להיות ככה. לא כולם חייבות לעשות במקום גדול, באולם, להשקיע, כי אתם שמות לב שזה מה שנהיה עכשיו. כולם יורדות אחת על השנייה, למה? בגלל הבת מצווה. תחשבו רגע על התוכן, המורה כל הזמן דיברה איתנו על זה. בת מצווה זה אמור להיות ברגשי, כאילו בפנימיות, אבל אתם עושות את זה רק באירוע, זה הטפל. בעצם הבת מצווה זה הזמן שאנחנו מתבגרות בו. בגיל 12 אנחנו אמורות להשתנות, ותראו איך אנחנו מתחילות את זה. כשעכשיו המצוות עלינו ולא על ההורים שלנו והחטאים, איך אנחנו מתחילות את זה? בריחולים, בלהגיד דברים רעים על בנות. אבל תחשבו על זה רגע, מה קרה לנו? כל היום זה בת מצווה, אבל זה הטפל, העיקר זה מה שקורה לנו מבפנים. אני שיגעתי את ההורים שלי על משהו שבכלל לא רציתי. אני רציתי משהו קטן, לא רציתי שהכל יהיה, אתם יודעות, מפואר, כי אני ידעתי שזה לא העיקר, וזה לא מה שבאמת חשוב. אז אני מקווה שנחזור לעצמנו, והכל יחזור להיות כמו שהיה פעם. קטן מולי בואה בעיר הישנה שאהבתי
בחזרה. ולפעמים זה עוד קורה לי בלילות, לחשוב על כל מה שרציתי להיות. ולפעמים זה מין חיוך כזה מוכר, שעוזר לי להשלים עם שנגמר. לפעמים כשסתם צופה על הבנות, כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות. כל אלה בגווני סגול ירוק, מזכירים לי שהטוב כבר לא רחוק, הוא כבר לא רחוק. ולפעמים זאת קורה לי בלילות, לחשוב על כל מה שרציתי להיות. ולפעמים זה מין חיוך כזה מוכר, שעוזר לי להשלים עם שנגמר. לפעמים שסתם צופה על הבנות, כל כך קשה לי להחזיק את הדמעות. כל אלה בגווני סגול ירוק, מזכירים לי שהטוב כבר לא